تسلمي بقى. أفرادي في خدابة أبني لا يقول إيه بينا دو شخة بو اختبئ مين ما تخلطها ترى تم ترى بعد ما شوف هاي يما سامو كم بقدر شيلو باتريسين هوبا هوبا ايه في غدتي متى Pesce, la tenevo le pesce, la morte non la giù.
ماي. يا سلمى. ولا تزا كان. شوف أبا. أنت كنا تكتب. لا. أنت قاعد غاو. نون. زي أوفا وقال. איפה דודי? דודי, תיזהר על הטרנינג שלא יקרה לך, דיר בלק. שחר, תיזהר עליו. שחר, לא טוב מה שאתה עושה. לא, עזב את זה. אני לא יודע איפה להתעלות. אני מנסה להוריד. הנה, זה קשה לי. אבא! אבא, תעלה אותי. אבא, תעלה אותי. לא, אתה תקרא את הטרנינג. אבא. אבא. אבא, אני רוצה להסריט. אבא, אני רוצה להסריט. אוקיי. ככה? מלמעלה שחר, מלמעלה, מלמעלה, שח. מלמעלה למעלה? כן. תביא לי את זה. רגע, חכה. שחר, רגע. למטה אדומה? כן. זהו, זה סימן שזה מצלם. דובי, מה אתה עושה, יובל? יובל, מה אתה עושה שם? יואו! תוריד לבד, מה אתה גדול, הנה. הנה, יש פה תפוז, קח.
לא, זרוק לי שמה, אליו עכשיו. יובי. אתה מתעלם? מה אתה עושה? מתעלם? סבא! שמה, מה אתה עושה? משהו. תעשה לי טובה. תדבר, מה? יש פה מקל, בוא תן לי אותו. רגע. דרור, אתה יכול להביא לו אותו? איפה? תשאל אותו. כאן, למטה. תסגור אותה קודם. אבא! אבא! תעמוד פה, תסתכל לאבא, תסתכל לאבא. אבא. נראה לי הלב של נרקיס. איזה חוותנת. אבל תשימו לב, תצפה. חכה רגע. תצפה לטר. עכשיו תבריח אותו, שחר. שחר, תבריח אותו. לך אליו,